אפילו לאו מסי הגדול, כשנכנסים בו חזק מדי על המגרש, נזקק לפעמים לפיזיותרפיה. ויש עוד כמה מיליארדי אנשים, מפגים ועד קשישים, בכל מיני מצבים שהפיזיותרפיה פשוט מעמידה אותם על הרגליים. נמצא איתנו היום פרופסור שלמה נוי, מנהל בית החולים השיקומי שיבא ודיקן הפקולטה למקצועות הבריאות בקריה האקדמית אונו. בואו ונראה למי זה מתאים ומה נדרש כדי לעסוק בתחום המופלא הזה. פרופסור שלמה נוי, פיזיותרפיה עושה גם נעים לפעמים או רק בריא וכואב? פיזיותרפיה בהחלט עושה גם נעים, תלוי בנסיבות, אבל יש גם את המרכיב הזה בפיזיותרפיה. בעיקרון, זה כמובן לא המרכיב העיקרי, מטרתה היא טיפולית. ספר לנו על התחומים העיקריים בהם עוסקת הפיזיותרפיה. קיימים ארבעה תחומים עיקריים שבהם מטפלת הפיזיותרפיה. ראשית לכל זה כמובן לאחר פציעות חריפות. שלושת התחומים הבאים הם תחום של ילדים, בעיקר תחום שהתפתח בשנים האחרונות ודן בהתפתחות הילד. תחום נוסף הוא תחום של הגיל המבוגר, הגיל השלישי. העלייה בתוחלת החיים גורמת לכך שאנשים רוצים להיות יותר תנועתיים ובעלי יכולת תנועתית גם בגיל מבוגר, ולשם כך צריך לאמן באמת את מערכת השרירים והשלד. והתחום האחרון הוא התחום של הבריאים. יותר ויותר אנשים עוסקים בפעילות גופנית אינטנסיבית הרבה פעמים, מטפלים בהם גם ברמת ההדרכה, גם ברמת ההכנה, וגם כמובן איפה שצריך טיפול. עיקרי התוכנית הם בגדול מתחלקים לשניים. יש חלק ראשון שהוא לימודי הבסיס, שהוא דורש מאיתנו ללמוד מדעים, הוא דורש מאיתנו ללמוד כימיה וביולוגיה. החצי השני של הלימודים הוא החצי המעשי, שהוא התנסות באתרים קליניים, הוא התנסות בלימוד תוך כדי טיפול, בחולים ממש. מהם אפשרויות העבודה שפתוחות כיום בפני פיזיותרפיסטים מוסמכים? בשוק העבודה הישראלי וגם בעולם, זה אחד המקצועות היותר נדרשים. כל הנושא של בריאים פתח אופקים חדשים בתעסוקה. כל הנושא של בריכות טיפוליות, כל הנושא של מרכזי טיפול בחדרי כושר. מי מתאים ללמוד פיזיותרפיה בתוכנית החדשה שלכם? צריך להיות מישהו שרוצה לעזור, שרוצה לתת נתונים פיזיים בידיים, ובעיקר לב רחב, לב טוב, שיש בו נתינה. אז למדנו שפיזיותרפיה דורשת הרבה השכלה, הכשרה, מיומנות, ידיים טובות, ובעיקר לב רחב. ועדיין היא כנראה מעניקה הרבה יותר למטפל.